בסייעתא דשמיים ממשיכים סימן יוד, סעיף יא. כאן המחבר עוסק בדין צעיף. אומר המחבר, סודר צעיף שנויסדים על הצאבור במלכוס ארץ ישראל, שניקרו בערבי שיד, וכן בוקו של נויסדים בספורדה, כספיים פטורים. אפילו אומר המשתברור, שהצעיף הזה הוא רחב וארוך, שיש בו שיעור לכסות רוי שברו בשל קוטן שזה שיעור של בגד שחיה בציציס בכל זאת זה פטור. למה איימבר על שם הוא מעריך, הוא מביא מבס יוסף כמה טיימים בזה. למעשה הבירה לוחש המסיים, שלכאורה בצעיף שנהוג בזמננו, אם הצעיף צר שאין בו שיעור של ציצית, אז אין קושייה. אבל אם הוא רחב, רק מקפלים אותו, אז לכאורה כיוון שהוא עשוי באמת לחימום, אז צריך להטיל בו ציציות? אז יש מקילים, כשזה נחשב דרך העלב, לא דרך לווישה, אבל הוא מסיים שירי שמיים, יראה שאחד הקרנות תהיה עגולה, ואז ודאי יהיה פטור מציצית. כבר הזכרנו אותה אמר לפני כמה שיעורים, הוא מליץ זכות על מיני גוילום, הוא טוען כיוון שכל דרך לבישת הצעיף הזה זה דרך קיפול, אז הוא תמיד מקופל, ובשעה שמקופל אין בו שיעור, וזה מיני גוילום שלא מטיטיל ציצית בצעיף. ובא כמה צד מקובץ שיעור עם רב לחונון, הוא טוען לכאורה הטליטות שאנחנו לובשים רק לשם מצווה ולא נהנים מזה בפרט בחום זה סתם מעיק, אז לכאורה, אז זה לא בגד שחייה בציצית? מסיים שצריך לומר, כמו שכתוב בדרכי מוישה, שגם לבישה לשם כבוד, כמו לצורך מצווה, גם נחשבת ללבישה, ולכן יש חיוב בציצית. אומר המחאה בסעיף בייז, מלבושים שבמצרים אני הנקרואים גוחש, וכן מינטני, ודומל ודואלמיניש, וקאפטינס, ופידני שבתוגרמה, אף על פי שיש להם ארבע כנופיים פטורים, אומר המשתבור הטעם, האם הבס יוסף, לא נאריך בזה. עכשיו כך, הבס יוסף, זה גם חלק מהעניין הקודם, הוא מד... הוא מעוקו טוען שיש לדקדק בכל החליפות שלנו. אז יש חליפות ירושלמיות שהצווארון הוא עגול, בזה אין שאלה. אבל רוב החליפות, הצווארון, יש בו שתי שפיצים. אז לכאורה כל בגד כזה הוא בגד של ארבע קמפס. יש לך שתי כנפות למטה, שתי כנפות, שתי כנפיים למעלה, אז יש לך כאן ארבע קמפס, למה לא מטילים ציצית בכל החליפות? אז בסיוסף מתרץ כמה תירוצים, אחד התירוצים... כי זה מגיע עד למטה, והציציות ייסרחו על הקרקע, וכל הזמן ייפסלו, עוד כמה תירוצים. ארד דרכי מוישה דוחה את התירוצים האלו, ארמור בדרכי מוישה, והוא טוען, כיוון שכתוב במדרש, שעיקר מצוות ציצית, לכתחילה, ששתיים הציציות יהיו לפניו ושתיים מאחוריו, מלבושים אלו כל ארבע קאונפריסט לפניו. ממילא, אז אין בזה עניין של ציצית. אז אם אדם לובש את גודל, נכון אפילו שלפעמים מביאים את כל הארבע לפניו, אבל אפשר ללבוש את זה גם באופן ששתיים לפניו, שתיים לאחריו. אבל חליפה אי אפשר ללבוש באופן שיהיו שתי כנפיים מאחורה, שתי כנפיים מקדימה, ולכן פטור מציצית. וזה מה שהרמו כאן מעתיק מה שהוא כותב בדרכי מוישה. אגו. ואוהדין מלבושים של גלילויז בני אשכנז וספורת. אויל ואין כנפי מסויים שהוא שניים לפנים, או שניים לאחרים, מחובו למזו כנגד זו, פטורים. מביא משתברו אמר דרכי מוישה שיש מלבוש בזמנם שהיה נקרא רוק שהצווארון היה עשוי שלמעלה הייתה חתיכת בגד ולמעשה שתי הכנפיים היו מאחורה על הצוואר אבל זה אומר דרכי מוישה ודאי שפתרו כי שתי הקרנות האלה בכלל לא מכוונות כנגד שתי הקרנות שמקדימה לכן ברור שזה לא נחשב ארבע קמפוס למעשה כל העניין הזה שהדרכי מוישה אומר שכיוון שהחליפות עשויות באופן שכל הארבע מקדימה פתרו מציצית זה לא כל כך ברור המוגנדון כותב שהלוך הזור הוא יפפס ביד הגויינים ולמוצותם נוחם. העלתם שלו רק כמו איש יש לפקפק ארבה, יש טוענים שכל העניין זה רק מדרש, רק עניין, זה לא מגדיר את הבגד של ציציס. לכן מביא המשתברור רומא מוגן אברום, שיראי שמיים, יקפיד לעשות קרן אחת עגולה, כמו שכוסה בסיוסה בשם הזקנים, מכנדה הספרים הגודים ושאר האחרונים. בפרט אומר המשתברור, באותם בגנים שנהגו מחדש בזמננו. שיש פתח מאחורה, והבגד הנקרא קפטה, בזמננו קוראים לזה פרק, ואז מצוי לפעמים שרובו פתוח מאחורה, ואז ודאי שגם לדרכי מוישה חיה בציצית, כי יש שתיים לפניו ושתיים לאחריו, ולכן הרוצה לפתור את עצמו בציצית, צריך לעשות לפחות אחת מהקרנות שתהיה עגולה. ואז יש לו רק שולש קמפיס. אומר המשתברור אם הוא כבר עושה רע, עושה עגולה, אז שכבר יצא גם במחלוקת הקודמת, כי למעשה יש לו שש קמפיס, יש לו שתיים מקדימה, שתיים מאחורה, ושתיים בצווא� אז ששלוש כנפות יעשה עגול, ואז תהיה רק בשלישו, ותהיה פטורה מציצית. אומר המשתברורו, הלשון של הרמו היא, אויל ונקפה מסוים של שניים לפניהם, ושניים לאחרים. אז יש מזה שגגה שנמשכה לאיזה אנשים, שמקפלים חלק אחד מהטלית מאוד, עד שמאוד מאוד דק על גופו, ומכסה רק את הצוואר, כדי שיהיו שתי ציציות לפ... לאחורה ושניים לקדימה, ממש על הכתפיים. אבל זה לא מן המובחר. כי אין כאן כיסוי גוף, רק כיסוי ראש, יותר טוב כנראה גם טוגרמים, כמו שאנחנו עושים את הליטות, שבאמת שתיים מקדמים ושתיים אחורה, ורק הידיים מפסיקות, וזה גורם שיהיה שתיים מקדמים ושתיים מאחורה, ואז יקיים את המצווה כהלכתם. עד כאן הדף היומי.